מה המצב בני אנוש? אני עושה לכם פה לייב, אתה צריך להחזיק את זה ככה אבל אחי. איך? אבל תעבור. בוא תראה איתי, בוא תראה איתי. זה יוני. אתה צריך להחזיק את זה ככה או להפוך את המסך. אתה הופך את המסך? כאן, כאן. רגע. רגע, סגר. זה דור בן חיים, אתם רואים אותו? הוא אף פעם לא מסתכל על הקהל. אם אתם רואים נגן שאף פעם לא מסתכל על הקהל ועם הגב אליכם, תדעו שזה דור בן חיים. טוב, תסתכל רגע, תגיד שלום. או, תודה רבה לך. תשמע, אני האיש שבא להוציא אותך מהמבוכה, אין מה לעשות. אחורה בתופים נמצא אלמוג. אלמוג, סכם רגע למצלמה. זה אלמוג, הוא לפני... שבוע לדעתי חגג יום הולדת 27. אוי! פה לידי פה נמצא הסאונדמן, אתם רואים? מישהו נחבא על הכלים. מה המצב אחי, תודה רבה על כל העבודה שלך עם הכבלים, מעריכים את זה מאוד. לא תחשוב שאנחנו לא רואים את העבודה הקשה. אתה בעצם הזיעה והעבודה השחורה מאחורי הבמה. תודה לך. פה על הבאס יש איש אחד, קוראים לו אוסקר. אתם רואים? אם אתם בירושלים בקרוב, נזמין אותו אליכם הביתה. ופה יושב עוד איזה בחור כאן שמנגן על חצוצרה. רגע. הוא מנגן על חצוצרה בישיבה. יש לו שרפת חזקה. מהשן הזמן, מה שנקרא השנז, מפה אני לא זז, מפה אנחנו נעשה את הבאז, מבאר שבע עיר האורות, עיר הבורות, עיר החשמל, עיר בלי נמל. העיר שבה לפעמים נראה שהכל מאולתר, עיר במדבר, השם השני שלי זה ידבר. הלכת לגן לכם פה צלקת הקצר, לבלבל אותו רחוש עמוק עליו.
עושים. אומרת מה בינתיים, עולה בגבעתיים, ניסיים לשקפיים. שלא רואים אותו פה. אבל אילי, לא אביחי. אילי, לא אביחי. סתם אין שהוא פחות טוב, משמעותי. סתם אין שהוא פחות טוב, והיה בכלל שם. לילה טוב, שבוע טוב.